אבל בינתיים אנחנו עוברים לזמר אחר, קובי פרץ, שהשיק בסוף השבוע את האלבום העשירי שלו, כתוב בשמיים. רגע, מה, איך אמרת שקוראים לאלבום? כתוב בשמיים. לא, כי לי הוא אמר שיקראו לו כתוב משמיים, הוא הבטיח, תראו. או שזה יהיה ככה, או זה כתוב מהשמיים, או כתוב משמיים, או זה משמיים. כתוב משמיים? הלכתי על זה. אני אזכור, אני אבדוק אותך. אני לא צוחק, הלכתי על זה. הוכחה מצולמת, אני חשבתי שמילה של קובי זאת מילה. כן, אז אפילו לא מופיע באופציות, צריך לומר. לא יפה, באמת לא יפה, אבל יש לו תירוץ טוב. תדעי לך, לקובי פרץ היו דברים אחרים על הראש בתקופה האחרונה. משפט השלוף עם שלוחים, שתי פרידות כואבות, אחת מאשתו ענבל פלדמן, והשנייה מהמנהלת האישית שלו, שרית בירן. טוב, לאשתו הוא כבר הספיק לחזור. כן. כן. ועכשיו, אחרי 3 שנים של שתיקה, יוצא כאמור האלבום החדש שלו. כתבתנו אלין לוי פגשה אותו לשיחה אינטימית. האירוע הזה נראה כמו חתונה, וקובי פרץ באמת מרגיש כמו חתן. יש פה חברים יקרים ומשפחה, ואני רוצה באמת להודות לכולם, כולל לכולם שבאו. קיבלתי איזשהו פלש שזרזיר אותי לשביל השביעי. שביל השביעי 2008. חתנתי מהתאריך הזה. ואפילו חנית בחנייה של החתן קלה, אז בכלל יש את כל התחושה. החלטנו לעשות משהו שונה, משהו שעד היום קובי לא עשה, משהו שעד היום בתעשייה לא עשו. את בליבי מציירת. זה לא סתם שפרץ רוצה לחגוג בגדול, 4 שנים עברו מאז שהוציא את האלבום האחרון, נצח במונחי הז'אנר הים תיכוני. עכשיו יוצא האלבום העשירי שלו, כתוב בשמיים, ולכבודו הוא עורך ארוחה חגיגית בסביבת בני המשפחה והקולגות מהתעשייה, שיודעים עד כמה הוא זקוק לחיבוק החם שלהם. משפחה שלי יקרה, אני פשוט מת עליכם. איך אני שמח בשבילו, את לא יודעת כמה, אני שמח, אמרתי ש... שכיף לי ואני מתרגש בשבילו. הגעתי לפרגן, לתת כבוד לבן אדם שאני מאוד אוהב, לא בקטע של לקק, אני פשוט חושב שהוא באמת אחד הפרפורמרים הטובים שיש לנו בים תיכוני. גם שולה זקן, לשעבר מנהלת משרד ראש הממשלה, שהורשעה בעבירות מרמה והפרת אמונים, הגיע לאירוע כדי לתמוך בחבר הטוב. נכון, זה לא הסביבה הטבעית שלי, אבל קובי פרץ הוא חבר קרוב, והוא התקשר להזמין אותי. ומצאתי לנכון לכבד את ההזמנה ולהגיע לכאן. השנתיים האחרונות היו מהקשות שידע בקריירה, פרשת השלופים שלוחים שהסתיימה בהסכם פשרה, חקירות מטעם רשות המיסים בחשד להעלמת מס שלו ושל מנהלו האישי בסכום של 5 מיליון שקלים שלוו בחותרות מרעישות, פרידה זמנית מהאישה ענבל פלדבאום, החלפת הצוות המקצועי שלו וירידה משמעותית בכמות ההופעות. חומרים הייתי בזמן פציעות וחזרתי. אני כבר לא מעט שנים בתעשייה הזו. למדתי להתחשל, למדתי גם להתחסן, שוב פעם, מה שלא רגע, רק מחשל ומחזק. הייתה קצת ירידה במספר ההופעות. עכשיו הכל טוב, עכשיו הכל בסדר, ובאמת אין דלונות. אני מדבר איתך כאן, ואני עוד כמה שעות טס לבלגיה להופעה, וברוך השם, אין דלונות. גם הסאגה הקצרה ברוקדים עם כוכבים לא הוסיפה לו נקודות. מי שלא מכבד אותי, אני לא מכבד אותו. תמיד יגידו ותמיד אנשים כאלו או אחרים ינסו לקלקל. אני משתדל לשמור על עצמי ולשמור על הקיים ועל מה שטוב. זהבה בן, שידע מאמורות לא פשוטות בקריירה שלה, כולל מצוקה כלכלית חריפה, מאמינה שפרץ לא ייתן לתקופה הקשה להכניע אותו. אני אוהבת את קובי כבן אדם, אני סומכת עליו שהוא יעלה מעלה ומעלה. ואצליח עוד ועוד. אם הוא עדיין כאן, אז כנראה שהוא למד מטעויות. ואני מאחל לו רק הצלחה. דברים טובים, אני עשית השמחה. ברגע השיא של האירוע הוא מקבל אלבום זהב על מכירת 20,000 עותקים מהדיסק החדש. הוא מזכיר לכל מי שהספיק לשכוח שקובי פרץ הוא עדיין אחד השמות הכי חמים בתעשייה. עכשיו, אחרי שהבייבי שלו יצא לאוויר העולם, הוא מתפנה לחשוב על יצירה מסוג אחר. אם חושבים על עוד ילדים, אין ספק. המינימום זה 4 ילדים. כי שולחן סטנדרט עומד על 4 רגליים. ככה שנתחיל עם 4 והשאר זה בונוס. ענבל, 4. גם כשעצמך